היי לכולן, מה קורה? תודה שחזרתם. אם אתם חדשות בערוץ שלי, אז היוש, אני טל, אני אוהבת לדבר בערוץ שלי על איפור, טיפוח, ביוטי ומלא מלא מלא נושאים כיפים. אני מתחילה סדרה חדשה בערוץ שנקראת מתחילים מהבסיס. מה זה אומר בעצם ולמה החלטתי לצלם את הסדרה הזאת? בגלל שאני מקבלת המון שאלות על דברים מאוד מאוד בסיסיים, כמו איך את מאפרת את השפתיים, איך את עושה את הגבות שלך. אז החלטתי כן לעשות סדרה כזאת של סרטונים בערוץ, כדי שהסרטונים האלה באמת יענו לכם על כל השאלות שאתן שואלות אותי כל הזמן. חשוב לי שבערוץ שלי יהיה פלייליסט וסדרה כזאת שתדבר על כל הנושאים האלה. היום בסרטון אני הולכת לדבר על הכנה לאור לפני איפור. הסרטון הזה סופר חשוב, כי אם לא נעשה הכנה מספיק טובה לאור, לא משנה כמה מוצרים נקנה וכמה נשפוך כסף על מוצרים, זה לא יישב טוב על האור, זה לא ייראה טוב, זה לא יהיה עמיד, ואנחנו סתם נתאכזב. אז אני חושבת שזה אחד הסרטונים הכי הכי חשובים בכל הסדרה הזאת. אנחנו נדבר על איך לנקות את הפנים, אנחנו נדבר על קרם לחות לפנים לפני איפור, אנחנו נדבר על מוצרי בסיס לפנים לפני שמניחים את האיפור, אנחנו נדבר על כל מיני סוגי אור, בקיצור, מלא מלא נושאים חשובים וכיפים. אבל לפני שנתחיל בסרטון, אם את חדשה בערוץ שלי, אני ממש אשמח שתרשמי לערוץ על ידי לחיצה על כפתור סאבסקרייב או ירשם כמנוי, זה כפתור אדום, ואני עוד יותר אשמח אם את גם תעקבי אחרי באינסטגרם, שם אני מעלה תכנים בחיי היום יום, אם בא לך להכיר אותי קצת יותר לעומק ומעבר לאיפור. זהו, אז בלי שום איפור נוסף, בואו נתחיל בסרטון הראשון בסדרה שלנו, מתחילים מהבסיס. טוב, אז ככה אחותכם באמת נראית ללא איפור, ללא לחויות, שום דבר, ממש ממש פרש על הבוקר אחרי שטיפה של פנים. אני כן ממליצה תמיד כשאני מדברת על בסיס לאיפור, הכנה של האור לאיפור, קודם כל לדאוג באמת שהאור שלכם ממש ממש נקי, שאין עליו שום שאריות של איפור, באמת נקי במקסימום. מבחינת ניקוי הפנים, אני מאוד ממליצה על הסבון הזה של דרמלוג'יקה, זה הקלינזינג ג'ל. אני משתמשת בסבון הזה כבר כמה שנים טובות. הסבון הזה גם מאוד עזר לי בתקופה שהיה לי אקנה. אני מאוד אוהבת את הסבון הזה מהסיבה שהוא גם מסיר מאוד מאוד טוב וביסודיות איפור, שאריות של איפור. אני משתמשת בו גם בערב, גם בבוקר. הוא לא מייבש את האור. אם אתם שואלות אותי, הוא מתאים לכל סוגי האור. מה שיש לי פה זה בעצם מברשת קטנה כזאת לניקוי של ביוטי קר. אז אני פשוט שמה את זה ככה, תולה באמבטיה, במקלחת, ופשוט באמת מקרצפת את הפנים שלי טוב טוב. בבוקר אין טעם כל כך להיות יסודיים, אז אני כן שוטפת עם הידיים, אבל בערב, אחרי איפור, אחרי יום שלם של זיהום אוויר וכאלה, אז אני כן משתמשת במברשת הזאת כדי להיכנס קצת יותר לעומק. אתם יכולות לעשות את זה כמובן עם כל סבון שיש לכם, אתם לא חייבות את הסבון הזה של דרמלוג'יקה, פשוט חשוב לי כן להמליץ בסדרה הזאת על כל מיני מוצרים שעובדים בשבילי. אתן יכולות גם לעשות פילינג לפני, אני לדוגמה לפני אירועים ודברים כאלה שבא לי ככה לפנק את עצמי, אז אני כן עושה פילינג לפנים כדי שזה יהיה סופר סופר נקי. אבל בגדול, מה שחשוב זה שהפנים שלך יהיו נקיות. לאחר מכן, כמובן שחשוב לדאוג ללחות לפנים. אני מאוד אוהבת גם את הקרם לחות הזה של דרמלוג'יקה. זה הבר ריפר. אני אוהבת אותו דווקא לפני איפור, פחות בערב, אלא יותר ביום, לפני שאני מתאפרת. כי הוא משמש אותי גם כסוג של פריימר. יש לו מרקם סיליקוני, אבל לא סיליקוני שהכרתי עד היום. אני מדברת ואני תוך כדי משתמשת בו. כן סיליקוני, אבל הוא נספג בצורה נעימה על האור. לפעמים כשאני משתמשת בפריימרים סיליקונים או בקרמים כאלה על בסיס סיליקון, אז עושה לי כזה צמרמורת, אני לא צריך להסביר לכם את זה אפילו. אבל בכל אופן, אני מאוד אוהבת את הקרם הזה. אני משתמשת בו גם ככה מתחת לעיניים. אני מרגישה שזה מכין מאוד מאוד טוב את האור שלי לפני האיפור, גם על השפתיים. מבחינת קרם לחות מאוד מאוד חשוב שתבחרו קרם לחות שמתאים
לסוג אור שלכן. אם יש לכן אור שהוא יבש, אז אני מאוד מאוד ממליצה לכם על הקרם לחות הזה של ניבה. אני מאוד אוהבת לשים אותו גם בבוקר וגם בערב. בערב אני בעצם מערבבת אותו עם שמן טיפוח, אבל גם לפני איפור זה קרם שהוא מאוד מאוד לחותי, והוא מתנהג בסטנדר גמור מתחת לאיפור. כמובן שאם יש לך אור שהוא קצת יותר שומני, אני ממליצה לך להשתמש בקרם לחות על בסיס ג'ל, או בעצם בכל קרם לחות שהוא קצת יותר פרש. יש לקליניק המון קרמים כאלה, אז אני אוסיף את הקרמים מהסוג הזה למטה בתיבת המידע כדי שתדעו. אז אחרי ששמנו קרם לחות, כדאי, אפשר לשים פריימר. אני באופן אישי חושבת שהרבה הרבה יותר חשוב להשקיע דווקא בקרם לחות טוב מאשר פריימר. אני אדבר על כמה סוגים של פריימר. יש את הפריימר הזה לדוגמה של בנפיט, זה הפור פרופשיונל, וזה בעצם פריימר על בסיס סיליקון. המטרה של פריימר למעשה זה להחליק את הפנים ולמלא לנו נקבוביות. עוד לא נתקלתי בפריימר שממש עושה את זה, אני אגיד לכם את האמת. אני חושבת שזה קצת גימיק, כל מה שקשור לפריימרים, אבל יש כאלה שממש לא יכולות בלי זה. אני לפעמים כן מדלגת על השלב הזה, כי באמת מספיק לי קרם לחות שהוא טוב, בסיס שהוא טוב. אז יש את הפריימר הזה שהוא דווקא יותר מתאים לאור שהוא שומני לדעתי. יש את הפריימר הזה שאפשר להשיג אותו בארץ, שהוא יותר זול, של Pretty by Flormar. דווקא אותו אני אוהבת לאור כמו שלי, יבש, מעורב, רגיל כזה. הוא בעצם מעניק לחות לאור, וזהו, כאילו הוא נותן איזשהו בסיס שהוא נחמד. עוד יתרון בלשים פריימר זה בעצם שהוא גורם לאיפור להיות יותר עמיד. אני מצאתי לנכון שהפיקס פלאס של מק גם נותן לי לחות לפני האיפור, והוא סופר סופר גורם לאיפור שלי להיות עמיד לאורך זמן. אז הפיקס פלאס של מק אני פשוט מערבבת ומרססת על הפנים. אז אם אנחנו מדברות על בסיס לאיפור, יש טרנד, וזה לא רק טרנד, זה משהו שאני באופן אישי מאוד מאוד אוהבת, וזה בעצם לשים אילומינטור על הפנים לפני הנחת המייקאפ. אתם כמובן יכולות לעבור על השלב הזה, ובאופן כללי אני אפרט פה כדי שתדעו באמת מונחים בסיסיים, אבל יש באמת המון שלבים שאפשר פשוט לדלג עליהם ופשוט לשים קרם לחות ומייקאפ חופשי, אבל חשוב לי שתכירו את כל מה שעומד בפניכם בשוק. אז מה זה אילומינטור? אילומינטור זה גם עוד איזשהו מוצר בסיס שגורם לאור שלכם ככה לזהור. יש מוצרים כאלה שכן אפשר לראות אותם מתחת למייקאפ, יש כאלה שפחות רואים אותם מתחת למייקאפ, זה גם תלוי מה רמת הכיסוי של המייקאפ שלכם. אבל אם אני יכולה להמליץ על איזה שהם מוצרים, אז שוב, מוצר של מק זה הסטרוב קרים. אני מאוד מאוד אוהבת אותו, זה בא בכמה גוונים, זה בגוון פיץ' נדמה לי, כן. פיץ' לייט. אז כן, יש גוון פיצ'י, יש גוון פודרד יותר, אין להם איזשהו פיגמנט צבע מטורף, אבל זה כן נותן ככה גלו לפנים. אני אראה לכם איך זה נראה על היד, רק כדי שתבינו. זה נותן כזה מראה קצת יותר זוהר. מוצר שאני משתמשת בו לאחרונה בשביל זה, ואני מאוד אוהבת אותו, זה האינפלבל של לוריאל. זה פריימר ואילומינטור. זה באמת נותן גלו מטורף לפנים. עוד מוצר שאני מאוד אוהבת בשביל זה של מייבלין, זה הסטרובינג ליקוויד מאסטר של מייבלין, גם מאוד מאוד יפה. דווקא על המוצר הזה הייתי ממליצה לכאלה עם בעלות אור קצת יותר כהה, כמו שאתם יכולות לראות, זה קצת יותר כהה, לאור קצת יותר שזוף משלי. ואני אתן לכם עוד המלצה למוצר כזה של לוריאל, זה גלו מון אמור. כמובן שאפשר לערבב את כל המוצרים האלה יחד עם המייקאפ, זה גם אופציה מאוד מאוד טובה ויפה. אני הולכת להשתמש באילומינטור הזה של לוריאל, האינפדבל. יש לו כזה צבע פנינתי, הוא כן קצת שומני, אבל לא ברמה שכאילו זה מגעיל על האור, סבבה? אז כן, אני מאוד אוהבת את המוצר הזה, הוא די חדש אצלי. אני אוהבת להניח את האילומינטור עם מברשת, זה קצת יותר אסתטי, לא יודעת לי זה יותר נוח, אז אני פשוט מורחת את זה עם מברשת על כל הפנים. אז כן, בימים לדוגמה שלא בא לי לשים מייקאפ, אני פשוט יכולה לשים את האילומינטור הזה
וככה, האור שלי נראה פשוט זוהר ויפה. אוקיי, אז זה השיעור הראשון היום. על מה דיברנו? דיברנו על ניקוי הפנים שמאוד מאוד חשוב. לא לשכוח תמיד לפני איפור, לוודא שהאור שלכם סופר סופר נקי. דיברנו על לחויות, שגם הנושא הזה מאוד מאוד חשוב, כדי שבאמת לא תניחו את המייקאפ, ואז זה פשוט לא ייראה טוב על האור, זה ייראה מאוד יבש, וככה לא מונח כמו שצריך. דיברנו על עוד מוצרי בסיס ששמים לפני המייקאפ, על מנת שיהיה לכם ככה גלו יפה לפנים, ושהאור שלכם נראה חי וזוהר וסופר גלמי, סטייל הוליווד כזה. אז כן, נתתי לכם המון דוגמאות לכל מיני מוצרים שבאמת אפשר להשתמש בהם בשביל להגיע לתוצאה יפה ומבריקה, וכמו שאמרתי, אפשר להניח את זה גם בלי מייקאפ. בשיעור הבא אנחנו הולכות לדבר על נושא שבאמת המון מכן שואלות אותי, איך להסתיר חדשקונים, איך להסתיר פיגמנטציה, מה עושים? אז זה באמת השיעור הבא שלנו. אני ממש מקווה שנהניתם מהסרטון. אם נהניתם, לא לשכוח להשאיר לייק ותגובה למטה. תרשמו לי באמת עם איזה סבונים אתם משתמשות, עם איזה קרם לחוט אתן אוהבות להשתמש. אני תמיד אוהבת לשמוע המלצות גם של הסיסטרס שלי. תודה רבה שצפיתם מיד עכשיו, ונתראה בסרטון הבא.